בסרטון של היום אנחנו ממשיכים בסדרה החדשה והמטורפת משחקים אחד על אחד. אני משחק נגד השחקנים הטובים ביותר בישראל ונגד השחקנים הטובים ביותר בעולם. והיום אני מארח אצלי בסרטון שלושה ילדים סופר מוכשרים ומטורפים בטניס שולחן. אחד מהם אפילו בטופ 10 הישראלי. שחקנים ברמה מאוד מאוד גבוהה. מתאמנים כל יום שעות על גבי שעות. נושמים, אוכלים, שותים, טניס שולחן. הולכות להיות כאן קרבות מאוד מאוד קשים. אני נגדם. זה הולך להיות צמוד מאוד ומעניין. השחקנים האלו לא פריירים בכלל. עם כל הניסיון שלי ועם זה שאני יותר גדול מהם בכמה שנים, הם נותנים לי בראש והפייט פה הוא מטורף. אז הולך להיות סופר מעניין. תנו לייק לסרטון ותרשמו למטה בתגובות איזה שחקנים עוד אתם רוצים שאני אארח. מתחיל. אז השחקן הראשון שאני אשחק מולו קוראים לו יאיר שניידר, הוא מתחרה לגילאי 15 היום והוא מדורג מקום 10 בישראל. זה מטורף לגמרי. בואו נראה את המשחק נגדו. משחק עד 11. פייט. טוב אחי. גדול. טוב. אוי, איזה קיצור. וואו, איזה סרבי, המלך. שמעת, אה? שולי! אבא שלו הופיע בפרק הקודם של משחקים אחד על אחד. לאבא שלו קוראים רון דודוביץ' והילד שלו לא פחות מתותח. מדורג היום 30 בישראל, שחקן שמשקיע את הנשמה שלו בטניס שולחן. בואו נראה את המשחק עד 11. פייט. טוב, אלוף. איזה סר. Oh.
גדול, אחי. יפה, יפה, אלוף. אלוף. והשחקן השלישי, שזה השחקן האחרון למעשה בסרטון הזה, משחק בקבוצה של שני השחקנים הקודמים. הוא שחקן מצוין, יש לו טכניקה מאוד מאוד יפה, ושימו לב למשחק נגדו עד 11. טוב, אחי. איזה פוקס. זה היה הסרטון המטורף נגד שלושת השחקנים המטורפים האלו. בפרק הבא מחכות לכם המון המון הפתעות. אני מביא שחקן בדירוג הכי גבוה בישראל היום. זה הולך להיות מטורף. אז תנו לייק לסרטון הזה ותרשמו למטה בתגובות אם אתם אוהבים את הסדרה המטורפת הזאת. נתראה בסרטון הבא.